לבד מן ההתמודדות עם הטרור האסלאמי הקיצוני, קיימת כאמור עוד בעיה אחת שעדיין אין לה פתרון, ומי יודע מתי יהיה לה פתרון. זוהי בעיית ההתחממות הגלובלית, ההתחממות של כדור הארץ. והתופעה הזאת ניכרת בין השאר, אולי במיוחד, באי שפיצברגן, שהוא אחד מקבוצת איים בצפון אירופה בריבונות של נורווגיה. שם ניכרת התופעה של התחממות כדור הארץ. עמנו באולפן רועי גליץ, ערב טוב לך רועי. ערב טוב. אתה צלם טבע מיומן, ביקרת בשפיצברגן לא פעם אחת. מהו הייחוד של המקום הזה? אכן, שפיצברגן זהו ארכיפלג באמת קרוב, הכי קרוב שאפשר לקוטב הצפוני. ואם יש מקום אחד בכדור הארץ שבו אני רואה שיש את ההשפעה של ההתחממות, זה באמת שפיצברגן. זה ממש על קצה מדף הקרח, על קצה כיפת הקרח של הקוטב, ואנחנו רואים את הכיפה הזו נמסה שנה אחר שנה. ואנחנו רואים את ההשפעה על הטבע ועל בעלי החיים באזור הזה. אולי נראה את הצילומים שלך רועי, הנה. בשמחה. ובכן, אתם עושים טיול במימי שפיצברגן. נכון מאוד. אנחנו עולים לאונייה מעיר הבירה של שפיצברגן, שנקראת לונגרביין. בכל הארכיפלג יש פחות מ-2,000 תושבים, ובעיר הבירה יש בערך 1,500 איש. האונייה היא אונייה מאוד מפנקת, האוכל הוא נהדר, התאים מאוד מזמינים, וזה בעצם הבית שלנו למשך כל משך ההקפה של אותו אי. האזורים, כמו שאתם רואים, מלאי קרח, ואתם רואים גם את הקרח שנמס ונשבר מהקרחונים למימי האוקיינוס הארקטי. כל קרחון כזה, תחשבו שאתם רואים רק את קצה הקרחון, עשירית מהקרחון, מעל פני המים, 9 עשיריות מתחת. וכאן אנחנו רואים את הקבוצה שאתה מדריך אותה בצילום המיוחד הזה של הקרחונים או הטבע בכלל. נכון מאוד, זה חבורה של הרפתקנים שבעצם מגיעים לאזור הזה כדי לתעד ולחוות את הטבע הנעלם הזה. ובעיקר דובי הקוטב, שהם בסכנת ההכחדה הכי חמורה מבין כל בעלי החיים בארקטי. מי מתגורר במקום הקפוא הזה? בגדול, קודם כל לפי האמנה של שפיצברגן שנחתמה ב-1920, כל מי שרוצה יכול לגור שם. האזור הוא פרובינציה נורווגית, אבל הוא אזור עצמאי לחלוטין אשר אינו מעביר מיסים לממשלת נורווגיה. כאן אתם רואים את המים של הקרחון בעצם נמסים ונשפכים לתוך הנקיק שיורד מאות מטרים למטה בתחתית הקרחון. זו בעצם האונייה, אתם רואים את כל השכפים, כמות אדירה של ציפורים ובעלי כנף. והקרחונים נשברים ונסדקים במשך שעה אחר שעה, יום אחר יום, וכאן אתם רואים את הקרחון הענקי הזה שפשוט מתפצל ומתרסק, ובסופו של דבר יוצר צונאמי ענקי שמגיע עד אלינו לחוף. וזוהי תוצאה באמת של התחממות כדור הארץ, התחממות הקרחון. אכן. שנה אחר שנה יש את זה. גם אם אין התחממות גלובלית, עדיין הקרחונים נשברים, נסדקים ומתנפצים. אבל בשנים האחרונות אנחנו רואים את התוצאה הזאת בצורה הרבה יותר חמורה, וקרחונים שבעבר הגיעו הרבה יותר פנימה, עכשיו נסוגים אחורה. והנה כמה מבעלי החיים. זו השכפית הארקטית, בעל חיים מדהים שנודד כל שנה מהקוטב הצפוני לקוטב הדרומי וחזרה. פה אתם רואים אותם בחיזור, ואלה בעצם התוצאה של החיזור, אותם אפרוחים שהם יהיו הדור הבא של השכפיות שיגיעו לקנן כאן בשנה הבאה. אתם רואים את ההסוואה של הצעירים, ואתם רואים איך ההורים מגנים עליהם מפני שכפים וכל בעל חיים אחר שעלול להתקרב ולנסות לאכול אותם. פה אתם רואים את הגוזל, את האפרוח, שמנסה לחזק את שרירי התעופה שלו, וכאן אתם רואים את ההורה מאכיל אותו בחסילון, בשרימפ. כיצד מזג האוויר משפיע על בעלי הכנף? בעצם השנה כל הגוזלים עדיין לא בקעו מהביצים, ולכן לא בטוח שבכלל הם ישרדו את השנה הזו. יכול להיות שלפני שיגיע החורף כולם ימותו ברעב כי הם לא הצליחו לנדוד דרומה כשהחורף מגיע והשמש שוקעת ולא זורחת יותר. כי אנחנו יודעים שבקוטב הדרומי, נדמה לי, הפינגווינים בקושי יכולים לחיות והם הולכים ומתמעטים בגלל ההתחממות של כדור הארץ. נכון, אז הפינגווינים באמת גם הם כמובן קורבן של אותה התחממות גלובלית, אבל בעוד שהפינגווינים יותר עמידים ויותר יכולים לשרוד בקור,
החבר'ה האלה, הציפורים, פחות יכולות לשרוד. ומי הוא זה? זהו כלב ים מזוקן, שהוא בעצם האוכל העיקרי של דובי הקוטב, ואלו הנבטנים, שזה אחד מהיונקים הימיים הגדולים ביותר, מגיע למשקל של כמעט 2 טון, והם התקרבו אלינו למרחק של בערך 2-3 מטרים, כמו שאתם רואים כאן בווידאו שצילמתי. הם נשכבים על החוף, גם הם נצודו בצורה מאוד מקיפה, אחרי שהלוויתנים נכחדו כמעט לגמרי מהאזור, בעקבות ציד של בני אדם, אז בני אדם התחילו לצוד את הנבטנים, וגם הם כמובן בסכנת הכחדה. כאן אתם רואים את הזכר והנקבה, תראו איזה חמודים הם ביחד, איך הם, האינטראקציה ביניהם מראה את הזוגיות ומראה את כמה היצורים האלה בסוף הם מאוד אנושיים. יותר אנושיים מאנושיות. נכון, נכון לגמרי. ושוב אנחנו רואים בעל חי אחר. וכאן אנחנו בעצם נדדנו צפונה, אחרי ראינו את הנבטנים האלו, ואנחנו הגענו לאזור שאתם רואים כאן, וזה אחד האזורים הכי קסומים, הכי אהובים עליי, המאורות של השועלים הארקטיים. השועל הארקטי בחורף הוא בפרווה לבנה לגמרי לצורך הסוואה, ובקיץ אתם רואים הוא עובר לבגדי הסוואה, למעטי הסוואה, שיכול הרבה יותר טוב לשרוד בטבע. אבל השטח של הקרקע, עד כמה שאנחנו ראינו, הוא צחיח. הוא לא צחיח, הוא יחסית, שום דבר גדול לא יכול לצמוח עליו, כי האדמה קפואה לחלוטין. כאן אתם רואים ממש אנחנו הגענו לקוטב עצמו, ממש לכיפת הקרח של הקוטב. אתם רואים פה את הדוב קוטב, שזה בעצם המלך של החוג הקוטב הצפוני של הארקטי, והוא חי ותלוי בקרח. ללא קרח הוא לא יכול לצוד, ללא קרח הוא פשוט יגווע ברעב. ואפשר לומר שבעוד זמן רב, האיש שפיצברגן לא יהיה מכוסה בקרח. יותר ויותר מהאזור האי הולך ומופשר. כלומר, אזורים של קרחונים שבעבר ממש כיסו אזורים עצומים, היום אנחנו רואים שהם פשוט נעלמו לחלוטין מהשטח. וללא מדפי הקרח, דובי הקוטב לא יכולים לצוד את אותם כלבי ים מזוקנים שראינו קודם, והתוצאה הבלתי נמנעת היא רעב, הכחדה, ואנחנו רואים יותר ויותר גופות של דובי קוטב שלא הצליחו לשרוד בשטח. אני מאוד מודה לך, רועי גליץ, על הצילומים היפים שלך. תודה רבה. תודה רבה לך.